תראו ריקוד מגניב. ארפד, זוז, זוז, הוא בא לשתות את דמי. זוז, זוז מפה. אוי ואבוי, מאיפה הגיע פה ארפד? תעזוב אותי, לא, לא. לך מפה. יופי, הוא הפך להתלף. לך ואז תחזור, ארפד מסריח. ראיתם שנאבקתי עם ארפד? מאיפה הוא צץ? בטח לא ראיתם, כי ארפד אי אפשר לראות בראי ואי אפשר לראות במצלמה. אז בטח סתם חשבתם שאני איזה מטורף שנאבק בעצמו. אבל היה פה ארפד.